שלום לכם וברוכים הבאים לתוכנית הסיכום החגיגית של פרויקט הלהקה. אחרי שעברו אודישנים מפרכים, נסגרו בבית אחד והתמודדו בכל שבוע עם משימה אחרת, בדם, יזע ודמעות, סוף סוף יש לנו להקה. אכן דנה, ששת המופלאים יהיו כאן ממש עוד מעט, ויחד איתם אנחנו נסכם את החוויה הבאמת מטורפת הזו שנקראת פרויקט הלהקה. וגם, במיוחד בשבילכם, הופעה ראשונה ובלעדית כאן בערוץ הילדים, כלהקה, להקת סטארט-אפ, כדאי שתתחילו להתרגל לשם. לא יודעת מה איתכם, אבל לי כבר בא להתחיל. טל, צופים יקרים, קבלו בהופעת בכורה כלהקה את שיר הנושא של הפרויקט, מבוצע על ידי הלהקה, להקת סטארט-אפ. חברים, זה הזמן שלכם עכשיו. אני שומע את הצרחות של המעריצות, זה הגיע עד אלינו לאולפן. כי אתם יודעים, הלהקה, להקת סטארט-אפ, הם כיכבו אצלכם על המסך בחודשים האחרונים, ואתם באמת כבר מכירים אותם היטב. אז הנה הם כאן אצלנו, כלהקה, ישראל ומרון וכפיר ושירה, איבון ודניאל, שלום לכם. טוב, אני לאט לאט מתחיל להתרגל לשם הזה, להקת סטארט-אפ, אבל הגיע הזמן שאתם תתרגלו, זהו, אתם להקה אחת, אין יותר הדחות, אין יותר משימות, עכשיו אתם להקה, הלהקה. אז איך אתם מסכמים את החוויה הזאת? פרויקט הלהקה. אני אגביה. ישראל. אני חושב בשם כולנו שזו חוויה פצצה, אף אחד לא חווה כזה דבר בחיים, וזה רק ההתחלה. החודש הזה זה כלום, ועכשיו מתחיל
עבודה אמיתית. כן. ותגידו, יש איזו חוויה מיוחדת שאתם זוכרים מאז שהתחילה העבודה, מאז שהתחילה הסדרה שיצאה לאוויר? כן, האמת שילדים דופקים לי בדלת, ואני יושבת בחצר, כאילו, בכיף שלי, גם קוקו כזה מגעיל וזה. והם קוראים, משפחת מזוז, הם אומרים, יואו, אולי זה הבית של דניאל, והם מציצים לי בדלת. את מכניסה אותם? לא. עדיין לא הכנסתי אותו. עדיין לא. את יכולה להתחיל למכור כרטיסים בבית. כן. זאת הופעה פרטית, אבל תצטרכי להביא את כולם. כן. כפיר, לך היה איזה מפגש מעניין ברחוב, או עם איזו מעריצה או מעריץ? יש מפגש שאני חוזר ומספר אותו כל פעם, כי הוא... הוא סיפר לך חום, נכון. כן, תשתף אותנו. אנחנו עוד לא שמענו. מפגש מעניין. הסתובבנו בעזריאלי, אני, ישראל, מירון ואיבון. אנחנו הולכים כזה בסבב שלנו, בצד, לא מנסים לתפוס אותם מדי תשומת לב. משום מקום שומעים צרכה מטורפת, איזו ילדה בת 15 כזה רצה, קופצת על איבון, עם הידיים, עם הרגליים, חבקת אותה, לא מבינה איך, אני אוהבת אותך איך זה. מי איבון רצה לישראל, קופצת על ישראל. אתה לא מבינה, אני איך אני מריצה אותך וזה וזה. מי ישראל רצה למירון, אני לא מאמין שאתם פה, איך אני מתרגע. ואז בא אליי, ואז מסתכלת עליי. אמרת לי, אתה יקום לך כפיר, לא? אותך אני הכי שונא. וואו. כן. מה שנקרא בשפה המקצועית, אמבוש ראשוני. אוקיי, טל ולהקה יקרה, אני רוצה להתחיל את מצד הרגעים הגדולים של כל אחד ואחת מכם. יש מצד. יש מצד, יש דבר כזה, בשביל זה התכנסנו פה, ובשביל זה ברשותכם אני אקום. אל העמדה המפוארת שהכינו לי ממש כאן, ואנחנו מתחילים סוף כל סוף את המצד עם רגע שאם הייתי צריכה לתת לו שם, הייתי קוראת לו, אין הזדמנות שנייה לעשות רושם ראשוני. מסתבר שיש. לפרויקטור אסף לקח זמן להתאהב במתמודדת שירה מרגלית, עד ההופעה מול שבט הצופים שהוכיחה שקהל של ילדים צורכים אף פעם לא טועה. זה הזמן שלה עכשיו. זה היה מדהים, זה היה מדהים. לא יכולתי להפסיק לחייך ששמעתי את המחיאות כפיים, את הצעקות. אתה עזבת אותי ואני אותך הרבה יותר מדי. אני מת עליה. גם אני. הבחורה, לי יש לה את הדבר הזה שמושך אותך אליה. אני, ואולי זה לצערי אני אומר את זה, פספסתי אותה, את שירה. עכשיו, מה שקרה פה היום, שהילדים, כשהיא שרה, וזה קבוצת מיקוד די מדהימה, מאוד אהבו אותה. ולכן הראש שלי נפתח כלפיה עכשיו. ואת שירה מבחינתי הייתה מועמדת כרגע להדחה. אבל היום שיניתי דעתי עליה. אני חושבת שמה שחסר לך אצל שירה זה בעצם הסריטה. היא כאילו... הילדה הטובה. הילדה הטובה, שהכל בסדר, הכל באיזון, לא יוצא מהכלים כזה. זה יכול להיות שאתה צריך להסתפק בסריטות האחרות שגם ככה יש לך בלהקה, ולקחת אותה נעימה וטובה וזקה. אוקיי. וואו, שירה, את ההופעה הזאת, בכלל את הצופים לדעתי, את לא תשכחי לעולם. מה, אם לא היית מבריקה בהופעה הזאת, יש סיכוי שלא היית יושבת עכשיו כאן בכיסאות האלה והיית חלק מהלהקה. נכון, ממש ככה, ובדיוק לפני כמה ימים אמרתי את זה לאיבון, שזה מצחיק כאילו איך שהגורל מביא לרגעים כאלה, ובאמת, יכול להיות אם זה, ההופעה הזאת לא הייתה, אני לא הייתי יושבת כאן. הקהל? יש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב. מאוד. הקהל של המעריצים, ואני כבר... גם שאר הפעמים אנחנו הופענו מול קהל קטן, ופתאום שזה הרבה ילדים וצעקות והאות, ופתאום משהו קורה. משהו קורה לך באופן אישי? כן. כאילו זה... אני נפתחת פתאום, אני נהיית אחרת. שירה אחרת. כן. אז מה המסקנה שלך מהדבר הזה? לזרז תהליכים ולנסות להיפתח יותר מהר, ואם יש לי הזדמנות אז להתאבד עליה ולנסות להיות הכי עני, כאילו בזמן הכי קצר. ואת הכל את תעשי בעזרת הקהל. כן, נכון. ועכשיו הוא איתך. נכון. אתם באמת הופעתם מול הרבה סוגים של קהלים. נכון, הופעתם מול הצופים, ראינו, והופעתם גם בשוק, נכון? ובחתונה. אז מה, אתם זוכרים איזה קהל או איזה הופעה זכורה לכם במיוחד מהחוויה הזאת? בזאפה. כן. בזאפה. כן. מירון, למה דווקא בזאפה? מה היה שם כל כך מיוחד? כי שם באמת הכל יצא, התגבשנו, היה מוזיקה טובה, היה וייב. גם מרגישים שבמקום הזה מופיעים באמת הגדולים ביותר? כן, כן. הרגיש שהבמה, הסגנון, כל העניינים ביחד היה... כן, זה אינטימי כזה, אבל זה כיף, רגשנו כיף. כן. אני חושב שדווקא ההופעה של החתונה הייתה הופעה מאוד מיוחדת, כי זה גם הייתה ההופעה הראשונה שלנו, ופעם ראשונה שיצאנו מהווילה, והמון מתח ואנדרנלין, והכל היה חדש, ולא ידענו איך זה ייראה, והיה המון המון אנשים. אז לא יודע, זה היה מאוד מאוד מרגש.
בעצם הגשמתם חלום של הרבה מאוד אומנים, הרבה אומנים הגיעו למתחם האימונים שלכם, עבדו איתכם באופן אישי. יש איזה מישהו ככה שהשאיר עליכם רושם במיוחד? כן. הראל סקאט. למה? אני חושבת שמה שהוא אמר לנו והטיפים שהוא נתן לנו היו באמת לעניין ו... לא יודעת, אני הצלחתי לפחות לגביי ליישם את זה ולהתחבר אליו מאוד. ובלי שום קשר למוזיקה שלו, נראה לי שכאילו כולם מתחברים פה לקול שלו ולאיך שהוא מופיע, ובתור אומן אנחנו מאוד מעריכים אותו. ומישהו שככה הייתם מקשיבים לו, אוהבים אותו, וכשפגשתם אותו... מה היה איזה קילה מה... לי משהו כזה, הייתה רק הפוך. ראיתי אותו בטלוויזיה הרבה לפני, ולא לא הכי זה, ובנאדם שונה לגמרי, בנאדם זהב. קסם, אני חושב שכולם אמרו את זה. היה חיבור, היא עזרה לכם. כן, היא אחלה. אבל נראה לי שראית אותה, אמרתי, וואי, איזה דיבה וזה, ובטח היא סנובית, ופתאום היא הייתה כזו מקסימה וקריזמטית וחמה ואוהבת, והחמיאה לו כל אחד ועבדה עם כל אחד, וניסתה להעלות לנו את הביטחון, ובאמת... אבל מי הכי התרגשתם שפתאום? אבל אני חושבת שההפתעה הכי גדולה הייתה לכפיר, שהביאו את רמי. אמנם לא ראיתה, אבל כן, רמי, ואני חושבת שמאותו רגע הוא ממש נפתח גם בהמשך התוכנית. כאילו, הוא הרגיש הרבה יותר ביטחון, וזה עשה לו משהו, זה עשה לו משהו, כולנו הרגשנו. כפיר, אתה זוכר את המפגש הזה עם רמי? את המפגש עם רמי, ברור. בעיניי אני חושב המפגש הכי משמעותי, כי זה באמת אומן שאני מאוד מאוד מעריך, ושומע את המוזיקה שלו מגיל מאוד קטן. והיה חשוב לי, כאילו, תוך כדי העבודה, ובזמן המעט שהיה לנו איתו, אז כאילו, לספוג כמה שיותר ולתת את הביצוע הכי טוב שאפשר, אז... וכולנו נראה לי מאוד נהננו. טוב, באמת זכיתם לקבל את הטיפים למקצוע מהאנשים הכי גדולים בתחום. ואתם בבית, אני מזכיר לכם שממש עוד מעט ביצוע נוסף של להקת סטארט-אפ, ממש כאן אצלנו. אבל עד אז הבטחנו לכם מצעד, דנה הכינה מצעד, אז הנה הרגע השני במצעד של דנה. דנה, מי הפעם על הגריל? כן, גריל, טל, זו הגדרה טובה, כי מדובר באחד מהרגעים הבוערים, יש לומר. הרגע השני שייך לכפיר, המתמודד שבהתחלה היה נראה שקט ונחבא על הכלים, ודווקא כפיר חשף בקטע הזה שאולי לא כל כך כדאי להתעסק איתו. אז תכינו את המטפים, כפיר versus יוליה, הקרב הגדול. הנה זה בא. כל הדרך שלה היא אחורה. זאת היא הדרך שלה, מלמטה למעלה. מלמטה למעלה. זאת, אוקיי? יש אנשים שמורידים יחס אישי. את זאת. את שתיהן, ואת שתיהן שתיהן למטה. עכשיו אני מחזירה את הפלג בפליון. יוליה, גם אנחנו צריכים עזרה. הפוך, מלמטה, אחורה. יוליה, גם אנחנו צריכים עזרה. אני יכול לקרוא לה 100 פעם, יוליה, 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 לא מתייחסת. מירון עושה עם הבוין משהו קצת לא במקום, אז ישר רצה אליו ומסדרת לו את הרגליים, ותקשיב, תעשה ככה, תעשה ככה, אתה צריך לעשות ככה, היא יכולה לעבוד איתו שעה בצד. תסתכל עליי, אל תכופף, תהיה איתי. ואם הוא טועה, ישר מתקנת אותו. אני יכול לעשות ריקוד שלם, לא לעשות תנועה אחת נכונה, היא אפילו לא תשים לב, כי היא בכלל לא מסתכלת. כאילו, אני נשאר שם לבד, אני מרגיש שאני יכול לרקוד בחדר, אני יכול לרקוד במדרגות, אני גם יכול לרקוד בכלל, היא לא שמה לב. יוליה, גם אנחנו צריכים עזרה. אתה מאבד ריכוז, תהיה איתי. שוב. אולי אני לא איזה בוק כמו מירון, אבל אני לא רקדן. והתפוצצתי ולא יכולתי יותר. לא כולם מקבלים יחס שווה, מה לעשות? לא כולם מקבלים יחס... יש אנשים שמקבלים עזרה פרטנית, ולוקחים אותם הצידה ועובדים איתם אחד על אחד. ויש אנשים שגם לא מסתדרים בתנועות ולא קוראים את אותו יחס. אוקיי, אז אני אסביר לך משהו. כשאני לוקחת בן אדם ואני נותנת לו יחס, זה כי אני קודם כל פחות סומכת עליו שהוא קולט את התנועות. עליך אני סומכת יותר. אם יש משהו... אבל זה כבר מצליח לעשות את זה. אם יש משהו, קודם כל אל תרים את הקול שלך עליי. אם יש לך בעיה, אם אתה לא יודע משהו, תבוא הצידה, תבקש עזרה. אתה לא מבקש עזרה, אתה לא תקבל עזרה. לא, אבל כשאת עומדת עם מירון אחד על אחד תנועת תנועה, על מה אני אצטרף ככה? כן, תבוא תגיד, יוליה, אני גם צריך תנועה על תנועה, אני יכול להצטרף? ברור שאתה יכול להצטרף בשמחה וברצון. וואו, כפיר, אני לא מסתבך איתך, זה בטוח, אבל יוליה הצליחה להוציא אותך מאיזון, אה? ציינת לך משהו אחר, מישהו אחר לגמרי. בחדר חזרות ובכל העניינים של להתכונן יש הרבה לחץ והרבה על הכתפיים ועניינים כזה של... תמיד אתה מנסה להסתכל על עצמך באחת הקבוצה. והאמת שזה לא היה כל כך דרמטי כמו שזה באמת נראה. זה היה מין ויכוח כזה שקורה לפעמים, וכל אחד לפעמים יש לו פה חילוקי דעות ופה איזה טאקל וזה. והאמת שגם די מהר המשכנו הלאה. אבל באותו יום, כן, ישב עליי. ובכלל בחדר החזרות, הרבה דרמות. חדר החזרות סיפק הרבה דרמות, אז
מאור, ישראל, איך אתם זזים עכשיו? פצצה, נהדר. אני חושב שמההתחלה לכרגע, שינוי משמעותי, אתם לא חושבים? כן. אולי נשאל את דניאל, היא בכל זאת רקדנית מקצוענית. תני לנו ככה את הרשמים שלך, איך הם התקדמו החבר'ה, רק את האמת. האמת שהם אחרת לגמרי, כאילו, בהתחלה הם באמת לא ידעו לזוז בכלל, אם לומר את האמת. ועכשיו יש להם את זה קצת... קודם כל, זה יפה שאת מפרגנת, אבל זה יפה גם שאת אומרת את האמת. שבהתחלה הם לא ידעו לזוז בכלל. מי עשה פה את ההתקדמות הכי גדולה? נראה לי שניהם באותה מידה, מאור וישראל, לדעתי. תנו להם, תנו להם, תנו להם. יפה. טוב, לדעתי, אני לא יודע אם אתם מוכנים לעוד רגע סי במצד של דנה, אבל אני, ובטח מי שכרגע צופה בכם בבית, מאוד מאוד סקרנים לדעת מי מככב כרגע במצד במקום השלישי, או אולי מככבת. דנה, המתח כאן גדול, ספרי לנו מה הכנת עכשיו. כן, שוב שלום, טל, מאוד התגעגעתי אליכם. אז ככה, הם התלבשו כנשים וכגברים, הם היו מאופרים בטירוף, וכמו שישראל פעם אמר, הם אפילו נראו כמו... אורבים. אז למה דווקא בגד ים היה הדבר שהכי הפחיד את טבעון, ואיך ישראל מציל את המצב? הנה הוא הרגע השלישי. לא תפטרי לעצמך בגלל משימה כזו. תראי, זה כמו שלי, זה יחסית ארוך, והביא לך גם פריאו ששמים מעל. זה לא כזה חשוף. תמדדי, את לא תאהבי, אל תעשי, אבל תמדדי. תראי, זה גם כזה כמו השמלה מעל, זה לא שזה חשוף לגמרי. טבעון! תקריא. ראיתי את זה. נו, זה מעולה. לא רוצה. לכן כאן לדבר, נשמה. לכן יש בור. אתם לא מבינות, תעזבו אותי. די, באמת. אני לא רוצה לדבר עם אף אחד, תעזבו אותי. אני רואה את הבנות, כולן מאושרות, ונראות יפה, וכאילו, הבגד ים יושב עליהם טיפ טופ. ואני אומרת לעצמי, מה אני עושה פה? מה קורה, חברה? הכל טוב? לא. יבנו בחורה יפה. זה שהיא קצת מלאה, זה לא מפריע לזה. לא חושב שיש לה, צריך להיות לה בעיה להיכנס לים. או לבריכה? ממש לא. לא צריכה להתבייש בזה. אין הבדל אם זה ככה או אם זה זה. יודעים מה את ומי את. או ככה? תעשי את זה כמו גדולה, ואת רואה פשוט את ראויה להישאר פה, ואת מתגברת על זה, ואת לא נשברת על זה, מה את ישראל? אבל באמת, את אומרת לכולם לעשות את המשימות, את שכנעת אותי לעשות את זה, שאתה מתלול. את אומרת, תתגברו על הפחדים, הנה הזדמנות שלך להוכיח שאת מתגברת על הפחדים, ולא רק אומרת. כן? ליבונס? כן? אני צריכה לחשוב על זה. Don't cry. אוי. ישראל הזכיר לי שלא משנה איך אתה נראה, הכי חשוב מי אתה ומה אתה מעביר ומה הלאה. אני יכולה לעשות את זה בשביל הקבוצה. אני עושה את זה בשביל בנות שהן בדיוק כמוני, זה יועבר להן איזה מסר כלשהו, ובמיוחד בשביל עצמי. איבון, נראה שעבר דרך בפרויקט הזה, נכון? נכון, מאוד. דרך באמת מיוחדת. כן, דרך... אני יכולה לקרוא לזה לא קלה, אבל חוויה ענקית. ובאמת, כל העניין הזה עם הבגד ים, זה לא משהו שאני רגילה אליו ביום יום, אז כאילו איך שהם הביאו את זה, זה נורא הפתיע אותי. ולקח לי זמן, לקח לי זמן להשתכנע, וכן, אני אעשה את זה. אבל ברגע שישראל בא והזכיר לי שאני באתי ודיברתי איתם על העניין הזה עם תלולה, והם באו ועשו בשביל הקבוצה, אז אמרתי מי אני שלא יבוא ויעשה את זה גם בשביל. אבל היה איזה רגע שאמרת לעצמך, זהו, אני פורשת מהפרויקט, זה לא שווה. כן, הרגע הזה. זה הרגע ש... הרגע הזה שבר כל בעצם. כי, שוב, זה לא משהו שאני רגילה לעשות ביום-יום שלי, כאילו, ואם אני עושה את זה, זה עם אנשים שאני מכירה, ולא כאילו כזה, ומול כל עם ישראל עכשיו. אבל עשיתי את זה, עשיתי את זה בגדול. וקיבלת הרבה כוח מהדבר הזה. המון כוח ועוצמה. יש איזה מסר או איזה משהו שאת רוצה להגיד לילדים? ברור. אני יודע שזה חשוב לך. כן, זה מאוד חשוב לי. אז כמו שאמרתי, יש מלא ילדים שהם כמוני, כמו כל... בן אדם אחר, שמן מלא, שחור, לבן. אתה יודע, דברים שלא רגילים אליהם, כמו שאומרים, וחשוב שידעו שחשוב להיות מי שאתה ומה שאתה, ולהמשיך עם מה שיש לך, ולא להדחיק כל דבר, ולדעת שמספיק להיות מספיק מוכשר, או מספיק טוב לב, או לא משנה מה, תהיה אתה,
ותמשיך עם איך שאתה, ושכל העולם, נשים פס על העולם. או שאתה צריך חבר כמו ישראל. או חבר כמו ישראל. חבר נהדר. מה, אתה רגיל לפתור בעיות לאנשים במספרה, נכון? על הכיסא במספרה. כן, אתה יודע, אני לא רגיל למצבים האלה. אבל פה ממש... מה, בחורה... פסיכולוג. לא נעים. גם ספר זה פסיכולוג, שתדע לך. אתה עדיין ספר אגב? כן. אתה עדיין מספר? כן. גברים בעיקר, עכשיו פחות, כי אנחנו... טוב, תמצא לי אבל איזה שעה לקוצים, לא? בכיף, מה? בטוח? זה כמו שלי. כמו שלך? וואה, זה... אתה לא רוצה כמו שלי? זה יהיה מהפך. מהפך, כל אחד צריך מהפך. טוב, אז עד שאני אבקר במספרה אצל ישראל, והוא יעשה לי תספורת חדשה, אני חושב שזה הזמן לעוד רגע נוסף ומעניין במצעד שלנו. דנה, ספרי לנו מי מככף במקום הרביעי במצעד. אוקיי, טל, אז הרגע הבא שייך לרוקר המורד של פרויקט הלהקה. המתמודד שאין סיכוי שאתם שם בבית פספסתם, מי שידוע כחצי מהצמד ישראל ומירון שקרא את הבית מצחוק, ברגע קצת פחות מצחיק שלו. אז אני בטוחה שגם אתם שם בבית לא יכולים לשכוח את הרגע הזה של מירון. בבקשה. לתוך הפ... תמשיכו! מטומטם? הוא יראה לנו לקפוץ! מפגרת, אני קופץ! אבל זה לא בכוונה, מה אתה רוצה? פופי לי מהפנים. כולה, נתתי לו בטעות מכה קטנה עם הטבעת, ישר התנצלתי כאילו, ובאתי ובדקתי אם הוא בסדר, והדבר הראשון שקיבלתי זה צרור קללות כמו זר שושנים. ידעתי שיהיה לי איתך משהו. חבר'ה, די, בוא נה, תירגע עם הדיבור שלך ומהר. זה לא היה בכוונה, תירגע. מה הקשר? אני אומר לך, מה הבעיה? אז מה אתה מקלל? מה מפגרת זה? מה זה היה בכוונה? את מפגרת. אם זה היה מישהו אחר, לא חושב שהייתי מתעצבן ככה, לא הייתי מתעצבן עליו בכלל. זאת אומרת, אם זה היה שיר, אני והייתי צוחק אפילו. מה אתה רוצה? שתמיד תפה. תסתום אותה. לא רוצה לסתום. די, נו, מה אתם רציניים? לא, היא מטומטמת, אני אומר לה, מהעצבים. כאילו זה היה בכוונה, מה אתה רוצה ממני? בסדר, אומר לך מהעצבים בצחוק. אבל אמרתי לך סליחה. סבבה, אני גם. תפסיק לקלל. לא מקלל, אני אומר לך בצחוק, מה הבעיה? יש אנשים כאלה ש... פשוט לא באים בטוב, אתה שונא אותם בלי לדעת למה אפילו. לא, דפוק בראש. מעצבנת את כל הבית ואת כנראה לא יודעת, כולם שונאים אותך, איך... כל הבית לא אוהבת שיר במילה עדינה, כאילו פשוט אני עד היום לא נתתי לזה להשתלט עליי. כן? ודאי, אי אפשר. אני בן אדם כזה של לעצור את עצמי יותר מדי. אין, לא יכלתי. אני היחידי שמנסה להיות איתך בסדר. מה את לא מבינה? מירון, די. די, מה אתם רציניים? מספיק, די. חבר'ה, תירגעו, מה זה? שמישהו יקרא לאמיר. וואו, מאוד. מה נגיד לך? אהבה הייתה שם. אני רואה שלא חסכתם בקטעים. כן. לא, אבל עכשיו שאתה רואה את זה אחרי כמה שבועות, ואתה כבר יודע שאתה בלהקה, איך זה נראה לך עכשיו? זה, תשמע, זה רבים בחיים, אין מה לעשות. כולם, אני חושב. ומתפייסים גם אתם עכשיו בקשר? כן, אנחנו בקשר, התפייסנו, הכל בסדר. אתה, אם אני זוכר נכון, בכלל אמרת שאתה לא בנוי לפרויקט הזה, אתה רוצה לפרוש ממנו, אין סיכוי שאתה הולך להגיע בסוף לקו הסיום, והנה אנחנו יושבים כאן בתוכנית מיוחדת, אתה חלק מלהקת סטארט-אפ, עוד מעט גם נספר להקהל בבית איפה הם יכולים לראות אתכם בהופעות ולפגוש אתכם, אז מה, מה השתנה? לא יודע איך זה קרה, אין לי מושג מה אני עושה פה, אני לא יודע איך אני פה. אבל כנראה שבכל זאת משהו, מעבר לכישרון שיש לך, רצית להיות כאן, אחרת זה לא היה קורה. אני חושב שאם כבר, אז למדתי קצת איך להסתדר עם הקבוצה, כי אני רגיל תמיד לבד, אתה יודע, ורוק אנד רול וזה, בלבד, בסולו, אבל פתאום קלטתי שזה כזה קצת תוקע. אז למדתי איך להסתדר עם קבוצה, איך לרקוד, איך להיכנס לדבר הזה, איך לשחרר את החסימות. ועכשיו אתה מרגיש יותר בבית. מרגיש, כן. ואיך מערכת היחסים עם ישראל? עכשיו, אתם כבר לא גרים ביחד עדיין, נכון? כן, זה עצוב. יש מדי פעם טלפונים בלילה וזה, ב... אנחנו אבל בקשר כל הזמן, אנחנו כל היום ביחד. מה, שירה קורה שמתגעגעים לחזור ביחד לווילה, לישון ביחד? כמובן, אנחנו ישנים גם אחד אצל השני. לא ישנו כולם ביחד. אז זה ממכר כאילו, זהו, אתם ישנים אחד אצל השני. אם היינו יכולים, היינו גרים שם כל החיים, לא? לא. לא, לא, לא. מי עכשיו חול? כפיר, אתה עכשיו ישן בשקט בלילות, או שאתה צריך שדניאל או איבון יהיו לידך? לא, אני הייתי רגיל לישראל ומרון ולמה שהם עושים בלילות. מה הם עושים בלילות? כל מיני ריחות, דברים, לא משנה, לא נפרט. אבל בגלל זה שבוע שעבר הם היו אצלי, עשינו מסיבת פיג'מות. וואלה, רגע, מי עכשיו חוזר לישון בווילה? לשבוע. שירה אמרה. אין לי בעיה.
אני שלוש ימים. אתם לא תחזרו לשבוע? אני שלוש ימים. לשבוע, כן. גם לשבוע כדי שאני חוזר. חודש? גם לשבועיים. עד שאתם תחזרו לווילה, והבטחנו לכם גם עוד מעט נספר לכם איפה אתם יכולים לראות אותם בהופעה. הגיע הזמן לרגע החמישי, המצעד שדנה הכינה לנו. מקום חמישי, דנה. אוקיי, אז אם כבר מדברים על ישראל ומירון, את הרגע הבא ראיתם ממש לא מזמן, והוא שייך לדניאל. אז אם עדיין לא ניחשתם, אני מדברת על פרק המייק-אובר, שאני חייבת לציין שאני כססתי ציפורמיים בכל הקטע הזה, אז סחטן על האומץ, אחותי, אני בחיים לא הייתי עומדת בזה, ולמי שבטעות פספס או סתם רוצה לראות את מירון וישראל נהנים מהסבל של דניאל, הנה זה בא. בחיים לא הסתפרתי, חוץ מקצוות, וכאילו, לא איזה משהו משמעותי אף פעם. לחפוף. וזה מלחיץ אותי, כאילו, לא בא לי שיגזרו לי את השיער. אימאלה, מספריים, אימאלה! לא, אתה לא עושה לי את זה. כן, כן, כן. לא, לא, אין סיכוי. לא, לא. לא, אתה לא עושה את זה. אתה צוחק עליי. תראה, איזה טלטל! איזה יום. דניאל, תשחררי, זה לטובתך. אני לא יכולה, אני לא יכולה. את חייבת, תשחררי. בהלם. דניאל, תוריד לי יותר, אני לא יכולה. דניאל? מה קורה? רע מאוד. למה? כי אף פעם לא הסתפרתי. אוקיי, את יודעת, נראית לי בחורה נורא נועזת, נורא אמיצה. עד שזה מגיע לשיער, הסבת שלי בא עם שיער. לא, אבל פה את חייבת לשחרר פה, שתשמעי משהו. כל הכוכבות הכי גדולות עושות דברים מאוד נועזים, גם בשיער שלהם. שחררי, את תהיי מדהימה. בחיים לא ראיתי דניאל נשברת ככה. תמיד ראיתי אותה קשוחה כזו וחזקה וזורמת עם הכל. אין לי שיער. היה קשה לי לראות אותה ככה. את לא מבינה כמה את יפה, בכי, לחינם, לחינם הבכי. את מהממת. אז למה הם מגיבים ככה? כי הם בנים, ובנים לא רגילים לקבל שינויים. אני גם צריכה לצאת עם בנים. בנים לא רגילים לקבל שינויים כזה מהר. הבנים שעכשיו תפגשים יראו אותך ככה, הם ימותו עלייך, איך שאת. לא רוצה. דניאל, זה מגניב רטע. די, לא רוצה מגניב, לא רוצה מגניב. את לא מבינה, אני רוצה לראות אישה. כולם פה בהלם, אני חייבת לראות איך אני נראית. את פשוט יפה, בגלל זה אנחנו... איזה יפה, ליטל, נתתי אותי. מהממת. כן. טוב, תפסיק לגלל. לא, אבל זה ניסר בדיחות, זה ניסר בדיחות, אני חייב להוריד. דניאל, תסתכלי עליי שנייה. באמת שהקדימה יפה. את לא מבינה איזה יפה. יש לך חלוק, דניאל, יש לך חלוק של סטארית. את חייבים להפסיק לבעוט בי. זה מרגיש לי רע. תסתכלי על פלא היצירה. עכשיו את מחייכת. טוב, האמת שאני מזדהה איתך פה, גם אני מאוד רגיש לשיער שלי, אבל עכשיו, מה, את אוהבת את זה? לא השאירו לי ברירה, האמת. מה, היית חוזרת לתספורת ההיא? זה הרבה יותר יפה לך. כן, אבל זה השתעבדות כזאת, זה צבע, זה לגלח כל פעם, זה... ולפעמים גם בא לי לעשות גולגול או קוקו או לא יודעת מה, כאילו דברים שהייתי עושה תמיד. טוב, זה חלק מעולם הזוהר, לא? לקום בבוקר, לעבוד קשה וגם... הייתי מעדיפה לבחור את זה. לא נותנו לי פה יותר מדבררות. באו לי עם מכונת גילוח ושלום על ישראל. זה מגניב, אני אוהבת את זה, אבל... לא יודעת אם לבד, נגיד, אני הייתי הולכת ועושה את זה. כשאת מסתכלת מאחורייך על הצמד ישראל ומירון, מנסה לקבל מהם חיזוקים, מה יהיה איתכם? איזה תגובות? איזה תגובות? אנחנו לא רגילים פשוט לראות בחורות עם ככה. לא, אנחנו כבר התרגלנו. בחורה מאוד יפה. לא, אתה יודע שזה יפה, בתור ספר מקצועי. כן, כן, אבל כשמגלחים לבחורה את הראש, וזה נראה כמוני בהתחלה, זה לא נעים לראות את זה, אתה מבין? לראות כשחשבתי, גלחו לה גם פה, קדימה, את כל זה. חשבתי, עשו לה ככה. אבל ככה זה יפה. ככה. ככה, לוקסוס. טוב, מירון, אתה גיבור גדול, אבל ראינו כשבאו אליך לספר אותך, כמעט איבבת. איבבתי? לא? לא. טוב, אז יש לי הפתעה בשבילך. מה? וגם בשבילכם בבית. מכונת גילוח למירון. מה, זה עכשיו נתנה? ברור. מה? כן. כן, אמרו שם סתם עכשיו, מה יש לך? מה זה, מה סתם? לא, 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 אתה יכול להירגע, זה בסדר. אשאיר לך, רק צריך לבדוק אם אתה באמת כשיר לדבר הזה. לא, אתה לא מגלח את השיער, אין סיכוי. אתה לא עושה תספורת, דניאל? לא. בטוח.
בחיים לא. טוב, אוקיי. אני מזכיר לכם שממש עוד מעט ביצוע נוסף וגם בשורה מרעישה שאסור לכם פספס, אבל בינתיים דנה רגע אחרון, וזה לא חוכמה לנחש למי הוא שייך. למי הוא שייך? ישראל. ישראל, כמובן, כמובן. כן, היי טל. זה נכון, הרגע הבא היה אחד מהרגעים הכי מרגשים. הוא שייך למי שגרם לדיירי הבית גם לבכות, אבל... מצחוק. המרחק מהבית, הלחץ שכל הזמן עלה, או פשוט פעם ראשונה בלי אימא, גרמו לישראל להתרגש נורא כשפגש את ההורים, וגרם לנו להתרגש ביחד איתו. אז מרקו ואימא, גרסת פרויקט הלהקה, הנה זה בא. הופה! קבלו את הכוכב. כשאת ההורים שלי התפרקתי. לא לראות אותם שבועיים ולא לדבר איתם שבועיים זה קשה. שלום, אני לא מתכוונת. לא חשבתי שאני אתרגש ככה בחיים. אף אחד לא עניין אותי, אף אחד לא הסתכלתי על אף אחד. כלום לא עניין אותי. כלום. רק ההורים שלי. לא יכול. מה אתה מספר? געגעתי לכם ברמות. כן? לא. די לבכות, אני לא רוצה לבכות. אני לא יודעת. ישראל חמוד, אני לא רוצה להתחיל לבכות גם. לא. חיבוק. חברים מתחלפים, חברים באים, חברים הולכים, הורים יש רק אחד, כאילו רק אותם, זהו. לא יודע מה שהיה לי, אז אני לא יכול לחשוב על המחשבה הזאת לאבד הורים או לאבד קשר עם ההורים. לא נשמע לי הגיוני בכלל. ישראל, מה, ההורים בטח גאים בך. מבסוטים בשמיים. הם ראו את הפרקים? צפיתם ביחד? בטח, רואים הכל, הם עוקבים. עוקבים, ראו את כל הפרקים, מבסוטים, גאים. עוקבים אחרי כל דבר. ואני גם יודע שקיבלת אס-אמס מאוד מאוד מרגש. אתה יכול לשתף אותנו? בשבוע שעבר היינו בהופעה, ואחרי ההופעה, ההורים שלי היו כאילו וזה. בוקר למחרת, אני קם בבוקר, מקבל הודעה מאבא שלי, אוהב אותך, גאה בך וזה, וזה ממש כיף לראות את זה. זה מגניב. בטוח, ההורים שלכם אגב, איך הם הגיבו לכל מה ש... צפיתם בפרקים ביחד? כפיר, ראית עם ההורים שלך את הפרקים? הם... עקבו אחרי כל דבר, קיבלו... רוב הפעמים הם ראו את הפרקים לפניי. באמת? כן, בשעה 3:00 בצהריים, כל המשפחה בטלוויזיה, קבוצות בוואטסאפ, כולם מדברים עם הדודה, עם הסבתא, כל אחד בבית שלו רואה. וזה הילד, זה הילד שהם מכירים, או שהצלחת להפתיע גם אותם? זו שאלה טובה. אני לא... לא יודע. מה התגובה שקיבלת מהם? הם התרגשו, זה מרגש לראות את הבן שלהם בטלוויזיה ולראות מה עבר עליהם כל החודש הזה שלא היינו בקשר ושהם כל הזמן חשבו ולא ידעו מה הולך, מה קורה. אבל זהו, כולם מאוד בעניין. עוד תגובות שקיבלתם מההורים? הרי בסופו של דבר אנחנו מופיעים בשביל המשפחה שלנו, בשביל ההורים שלנו. הם כל הזמן איתנו, גם על הבמה, גם אחורי הקלעים. גאים מאוד, מאוד. אבא שלי שהוא כאילו... לא יודעת שאמא שלי הייתה מבקשת ממני כל פעם בחגים ודברים כאלה, גם כשהייתי קטנה לשיר, אז היא אמר, אוי, יפה, תעזבי, תעזבי. וקשה לו להביע רגש לפעמים, והוא היה מאוד גאה, וגם בהופעה של רדיו, שהופענו מול ההורים בתוכנית, אז פעם ראשונה שראיתי אותו בוכה. בחיים לא ראיתי... שלך. כן, בחיים לא ראיתי אותו בוכה, וזו הייתה פעם ראשונה שראיתי אותו בוכה, וזה הדבר הכי מרגש בעולם. אני פעם ראשונה שראיתי את עצמי בוכה. טוב, זה גם כיף, לא? לפעמים לפרוק את כל הרגשות. כן. טוב, אמרנו לקהל בבית שמחכה לבשורה, איפה הוא בעצם יכול לראות אתכם. אז אתם עכשיו בימים אלה ממש נכנסים לחזרות, כי אתם תופיעו בהיכל נוקיה, ביחד עם גליס. בעצם לכל מעריצי הלהקה, זה שני כרטיסים, שתי סיבות למסיבה. שני כרטיסים במופע אחד. אתם הולכים לפתוח את המופע של גליס. כן. ומה, בהיכל נוקיה, מירון? חלמת שתופיע בנוקיה? זה באמת, אני הייתי כבר בנוקיה. לא, באמת, עם להקה חסידית, אמרתי את זה גם בתוכנית. באמת. כמות הצרחות והילדים והמעריצים שיהיו שם, אתה יכול להבין את זה? אני זוכר את זה
אלה, ילדים. עכשיו תהיה שונה, כן, תהיה עדיף. אני שבוע שעבר אמרתי שאני רוצה בנוקיה, סבבה לגמרי. לפני שהודיעו לנו, ישראל אמר, אני רוצה נוקיה. אתם רוצים, מחכים לזה. כן, מאוד. בטוח גם המעריצים מחכים לזה. בטוח יהיה שמח. גם פרויקט הלהקה, גם להקת סטארט-אפ, גם גליס. ספרו מה קורה איתכם עכשיו, שירה, בימים אלה. חזרות, בעיקר חזרות, חזרות, חזרות. אנחנו עובדים מאוד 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 קשה. הקלטות לדיסק שעומד לצאת. כן, הולך לצאת לנו אלבום ראשון. ואנחנו הולכים להופיע בארץ, מהדרום ועד הצפון. ומקווים שהתמיכה והאהבה והרצה והאהדה של כל הילדים וכל האנשים שכותבים לנו דברים תמשיך. ואנחנו עושים את זה בשבילם, וכמובן שבשבילנו, אבל גם בשביל לשתף את המוזיקה ואת כל ההווי שלנו. בוא נגיד שבקיץ ובחגים לא נראה לי יהיה מקום שלא נהיה בו ולא יראו את להקת סטארט-אפ. אז יאללה, חפשו את להקת סטארט-אפ ותצטרפו להופעות. אני בטוח, אגב, מהניסיון האישי שלי, יהיה לכם כיף גדול לצאת לרגע אחד מהמסך ולפגוש את כל המעריצות ואת כל המעריצים בהופעות. אז ההנאה תהיה כפולה גם של הקהל וגם שלכם. המון בהצלחה. תודה רבה. טוב, דנה, אני מקווה שרשמת היומן, 8 באוגוסט בהיכל נוקיה, מופע גליס, וכמובן המופע הפותח של חברי להקת סטארט-אפ של פרויקט הלהקה. כמה מעריצות ומעריצים יהיו שם. וואו, יהיה שמח. טוב, לא להאמין שזה נגמר, אבל לחברי להקת סטארט-אפ החוויה באמת רק מתחילה. אם אתם אגב כבר מתגעגעים אליהם, אתם מוזמנים להיכנס לאתר ערוץ הילדים ולהיזכר בכל הפרקים, הקליפים והסצנות שלא שודרו מעולם, הכל שם. תודה לכם שהאמנתם בהם, צפיתם, עקבתם ואהבתם אותם. אנחנו מאחלים ללהקת סטארט-אפ המון המון בהצלחה. בהמשך הדרך אנחנו בטוח נמשיך לעקוב אחריהם, ואנחנו מבטיחים לעדכן אתכם שם בבית. אתם תוכלו לפגוש אותם בהופעות ברחבי הארץ, ועכשיו קבלו אותם כלהקה מחוץ לפרויקט עם השיר יאללה בלגן. לא מרגיש את הדופק והזמן, לא בטוח שאני בכלל מוכן, רק רוצה לא לאבד את זה, חושב עכשיו לא לוותר על זה. וגם אם המקום רחוק צריך למצוא כוחות, ובעל חוט רעוע מתנדנדת באוויר, אפילו קליינשן בא עזר לי עם השיר. יש ימים של געגוע, צפיתה בלב לי מצב רוח, ימים גשומים של תקווה ואהבה, תמיד פותחת את הבוקר עם ביונסה, בסוף כולם קוראים לי פה צריך יונסה. עכשיו לרוע את עצמי במיליוני פחדים, מזכירה לעצמי שמותר גם לבכות, אתה הרי אמרת שזה שווה את הדמעות. בין קירות לא קירות, אנשים שונים, אנשים משתנים, עולמות חדשים. אני לא רגוע, אני לא אחד של מסגרות, לא מת מטעויות. צריך עכשיו לרוץ, let the ball again start.